חברים יקרים של עמי אסף, צור יצחק, יש לי בקשה ממכם. היום בבוקר עשיתי תרגול עם הקטנים במקרה שיש אזעקה. וכשאתם תגיעו בעזרת השם לצבא, תהיה לכם אמירה שאומרת, קשה באימונים, קל בקרב. אני רוצה שאנחנו נתרגל במקרה של טיל, אני לא יודע אם שמעתם, היום היה בנתניה, ברעננה, זה ממש קרוב אלינו. בתל אביב היה עירותים לכיוון נתניה. אני שמעתי את זה ברדיו, בחדשות בבוקר. ובתל אביב. ככה שזה ממש קרוב אלינו. מה שאני רוצה זה לתרגל איתכם במקרה שיש אזעקה. אני אספור עד אחד. רגע, אני סופר עד אחד, אתם מורידים את הראש, כמו שדיברנו, ושמים ידיים על הראש. מתחת לחלונות. תסתכלו רגע על החלונות, תסתכלו על הקו של החלונות. אני לא יכולה בעצמי. לא להילחץ, אני רק מתרגל איתכם, לא להילחץ. לא, הקטנים עשו את זה ממש יפה, ממש. אז אתם יותר בוגרים ויותר מבינים. איתכם זה יהיה יותר קל. זה חשוב מאוד, זה יציל אתכם. זה חשוב מאוד. אל תזלזלו, באמת, אני עכשיו באמת ברצינות. אני אספור עד אחד במפתיע, ואני רוצה שכל אחד ואחד מכם שומעים אותי מאחורה? מעולה. זה חשוב מאוד, זה חשוב לי מאוד שלא יקרה לכם משהו חס וחלילה. אוקיי? אתם פשוט מאוד חשובים לי, כל הילדים מאוד חשובים לי פה. בכלל, כל הילדים שאני מסיע. להוריד את הראש למטה, לשים את הידיים על הראש, להיות ממש רציני, ולהגן כמה שאפשר, ואם במקרה שזה יקרה חס וחלילה, אתם תדעו כבר מה לעשות. אוקיי? בסדר? אתם מוכנים? כן. מוכנים מאחורה? אחת. יש פה בעיה אחת, אני רואה שילדים, נערים ונערות לא שמו ידיים על הראש, הם רק הורידו את הראש. אתם מבינים מה המטרה ששמים ידיים על הראש? אתם מבינים מה המטרה? שנייה, תהיו רציניים רגע. אתם מבינים מה המטרה כששמים ידיים על הראש? מה קורה כשיורד גשם? מה אתם עושים קודם כל? כשיורד גשם אתם בלי מטריה? מה אתם עושים כשיורד גשם ואין לכם מטריה? מה אתם עושים? ידיים על הראש, נכון? אז כל הכוונה היא של להגן על הראש, כי החלונות, אמרתי לכם, החלונות שמתנפצות, הן הופכות להיות רסיסים קטנים. אתה לא יוצא החוצה, אם אתה תצא החוצה, אתה לא מבוטח, ואם חס וחלילה יקרה לך משהו, הכל יהיה על חשבונך. וגם אתה לא תיסע בהסעה יותר, כי אתה לא שמעת לנהג. כל המטרה פה, שאני אגן עליכם, שלא יקרה לכם משהו. אתם עכשיו באחריותי, ואף אחד לא יוצא מהרכב, כי מי שיוצא מהרכב, הוא כבר לא באחריותי. אז אני מבקש לקחת את זה ברצינות. יש כאלה שפה עושים צחוקים, אין לי בעיה, כי אני מקווה שזה לא יקרה, אבל לקחת את זה ברצינות אני מבקש מכם. זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. אתם מבינים את זה? כן. יופי, הנה לכם, תודה.